חוק יחסי ממון קובע ככלל הסדר איזון משאבים בין בני זוג שנפרדים, שבבסיסו חלוקה שוויונית בנכסי בני הזוג בעת הגירושים. החוק קובע כי במסגרת האיזון שייעשה בעת הגירושים, לא יילקחו בחשבון נכסים שהיו בבעלות מי מהצדדים קודם לנישואים. אולם בית משפט העליון קבע כי ייתכנו נסיבות שעל פיהם דירה על אף שנרכשה על ידי אחד מבני הזוג קודם לנישואים תחשב לנכס משותף. וזאת כאשר תוכח כוונה ספציפית של בן הזוג לשתף את בן זוגו בנכס. הכוונה הזאת תילמד על פי מספר קריטריונים. האם הדירה נרכשה קודם הנישואים והובאה אל תוך הנישואים, או נרכשה לאחר הנישואים ונרשמה על שמו בלבד? האם לבן הזוג הטוען לזכויות ישנה דירה משלו הרשומה על שמו בלבד? מה אורך חיי הנישואים? שאלות נוספות אינן, האם שולמה משכנתה על הדירה במשך שנות הנישואים? האם בוצעו שיפוצים בדירה? כך, דירה שנרכשה קודם לנישואים עשויה לחשב רכוש משותף. כיצד אם כן ניתן להימנע ממצב דברים שכזה? הדרך הנכונה להימנע מכך הינה עריכת הסכם ממון שיקבע שהדירה לא תחשב רכוש משותף בעת הפירוד.